היה פה לפני כן? לפני כן היה פה פארק כלבים, כפי שכולכם יודעים. העברנו את הפארק כלבים לצד השני לכיוון רחוב בושן, כדי לפנות פה מקום ליותר משחקים, כי הפארק הזה יחסית קטן, וזו הייתה הדרך היחידה שלנו להגדיל אותו. ולכן הבאנו פה מתקן נינג'ה, ואם תסתכלו פה שמאלה, הבאנו פה מתקן פעוטונים. אבל בינתיים תנו לי להמשיך להתאמן פה בנינג'ה, זה לא ככה, מה זה? הוא פזר יותר גבוה, יותר נמוך. הבנת?